יום אחד התקשרה אליי איזו אישה. דיברתי איתכם על הפלה. היא שלחה לי מכתב. לא, התקשרה אליי בעצם. התקשרה אליי אישה אחת, מספרת לי. אומרת לי, הרב, אני רוצה שכל אחד ידע את הדברים האלה, זה חמור מאוד. הרב, היא סיפרה לי שהיא עשתה הפלה. רצח, רצח. עשתה הפלה. הזוהר הקדוש מה כותב על הדברים האלה? פחד אימים. אנשים היו רואים את הדברים, רבותיי, מה כתוב בפנים, היו מתעלפים. מתעלפים! אתם יודעים כמה אנשים אני זכיתי, ברוך השם, כמה ילדים היום הולכים בזכותי, שאני רבתי עם ההורים שלהם שלא עשו הפלה, פה ביור יהודה וביהוד. יש לי לפחות איזה 10-15 כאלה. אמרתי לאותו אחד אז בזמנו, אחד ביהוד, קוראים לו אבי, אמרתי לו, אבי, הוא רב איתי. אמרתי לו, אבי, אתה לא תעשה הפלה. אני נחמתי איתו, והוא לא עשה הפלה. אמרתי לו, תדע לך, זאת תהיה הילדה שאתה הכי תאהב אותה. היי, כן, שמעתי על הסיפורים האלה. רבותיי, הוא התגרש. כל הילדים לא מדברים איתו, זה עדיין יחידה שמטפלת בו ועוזרת לו. בדיוק. אומר לי, אתה יודע מה אם היא לא הייתה איתי מת? אמרתי לו, אתה רואה? בזכותי אתה חי. בזכותי אתה חי. ממש ככה. היא אומרת לי, רב, שהיא עשתה הפלה. אתם יודעים, משה רבנו, הקדוש ברוך הוא נגלה אליו בסנה, ויסתר משה את פניו מהביט אל האלוקים. אומרים חז"ל, אחר כך הוא ביקש לראות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כשאתה רצית, כשאני רציתי, אתה לא רצית. עכשיו, כשאתה רוצה, אני לא רוצה. יש אנשים חושבים שהם יחליטו מתי הם ילדו. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתה חושב, שזה פה תוכנית, מה זה פה, לוחצים יוצא? כשאני רציתי, אתה לא רצית. עכשיו, כשאתה רוצה, אני לא רוצה. עשתה הפלה. אחרי זה פתאום היא רוצה ילד, לא בא, לא בא, שנים. היא התקשרה אליי. אמרת לי, הרב, מה אני עושה? אמרתי לה, מה את עושה? קודם כל נעשה לך בדיון נפש. שתיים. אמרתי לה, יש לי תיקון בשבילך. אמר לי, מה התיקון? אמרתי, לא צריך לטבול בנער דינור, לא צריך לטבול בקרח. תחפשי מישהי שרוצה לעשות הפלה, תשכנעי אותה לא לעשות, זה יהיה התיקון שלך, בעזרת השם יחלילת. אבותיי התקשרה אליי, הרב, שכנעתי מישהי, נולד לי בן. תשובת המשכן, פשוט. היא מתקשרת אליי, למה התקשרה אליי? הרב, יש לי עוד חברה שעשתה את זה, אתה יכול לתת לה גם תיקון? אתה יודע, נכתב מוסך בחוץ ותבואו כולם. אין בעיה.